תודה רבה. אמיר, אני כל כך שמחה לבוא ליום הולדת שלך. היי דין דין. היי. היי לראש המושקינים. שלום ילדים, מה שלומכם? אני לא שומעת, מה שלומכם? ואתם שם, מה שלומכם? הכל בסדר? אוקיי, תקשיב אמיר, אני והחברים שלי הכנו לך הפתעה ממש מדליקה. אתה מוכן? כן. אתם מוכנים? אני לא שומעת, אתם מוכנים? אוקיי.